ERP, ועליתי על המילים של סאפ, אבל אני אדבר קצת על סאפ בהמשך. לזה קוראים הכוורת של סאפ. מה זה אומר, ושוב, ברמת מנהלים, המסר שאתה בא למנכ"ל, מנכ"ל, שתאמינו לי, טכנולוגיות מידע, מנכ"ל באיזה טכנולוגיות מידע, לא היו לו בזמנו בחמשת הנושאים הראשונים באג'נדה שלו. אבל בכל זאת, את זה, דבר כזה, אתה יכול לבוא למנכ"ל ולהסביר לו, תשמע. יש לי אחד מערכת, קוראים לה ERP, שיש של סאפ, יש של אורקל, יש של מישהו אחר, ואחד מערכת יודעת לעשות את הכל. אתם יודעים, אני יכול פה לנפנף ולשכנע בנפנופי ידיים. אבל לענייננו, תשימו לב מה הולך כאן, בכוורת הזאת. יש לי כאן קטע שמתעסק ב-Material Management, שזה כל נושא הלוגיסטיקה. וכשאומרים לוגיסטיקה מתכוונים, לפחות בהגדרות היותר פורמליות, כשאומרים לוגיסטיקה מתכוונים גם למחסנים וגם לרכש. אז המחסנים והרכש, סליחה, זה בדיוק אותה מערכת, אומרת לך מערכת ERP. יתרה מזאת, הפייננס, אתם רואים? הפייננס, נפרד ללכת מהרמקול, כי לא רואים אותי. הפייננס נמצא כאן. זאת אומרת, זה עוד, מה שנקרא בעגה של ERP, עוד מודול, ערב רב של מאות ואלפים של תוכניות, אבל זה נמצא בתוך אותה מערכת. ויש לי פה גם נושא של HR, ואתם רואים שיש לי פה גם Quality Management, ויש לי Plant Maintenance, ניהול מפעלים, ויש לי HR, Human Resources, אוקיי, שזה המסלול המקביל. באים אליכם, הקונספט שמאחורי החבילה הזאת בא ואומר, הכל נמצא בתוך אותה חבילה, כך שתתחיל לעבוד איתם. המסר הוא אדיר, המסר הוא אדיר. הוא אומר שני דברים, חשובים מאין כמותם, ועוד הרבה דברים שפחות חשובים בפורום הזה. אבל בפורום הזה, שני מסרים מאוד מאוד חשובים. אחד, אין צורך בממשקים, אתה לא צריך לפתח ממשק. אם אתה רוצה שתהיה בדיקה של הזמנת רכש מול סעיף תקציבי, אין בעיה. סאפ או ERP אחר יודע לעשות את זה, אתה רק צריך להדליק לו איזשהו דגל שאומר, שים לב, תעשה לי את הבדיקה הזאת. זה כבר בפנים, הפונקציונלית כבר בפנים, אני לא צריך לפתח, זו אותה מערכת בדיוק. מסר שלי חשוב מאין כמותו, נתון נמצא פעם אחת. אם יש פה לקוח שקוראים לו יוסי ויזל, אז זה מה שאנחנו קוראים לו רשומה, זו המילה הטכנולוגית האחרונה אולי שאני אגיד בהרצאה הזאת, יש רשומה אחת שכתוב יוסי ויזל וכתוב לו את השם שלו, ואת הכתובת שלו ואת המספר תעודת זהות וכל מה שתרצו. וכולם הולכים לאותה רשומה, אין דבר כזה של נתונים כפול, by definition. לא יהיה נתון כפול, כי זו מערכת אחת. יתרה מזאת, אם מחר בבוקר אני הולך לתוך הקטע הפיננסי, ומישהו בא ומעלה את הסעיף תקציבי של קניית ציוד משרדי, מעלה את זה ב10 שקלים, מעלה מ100,000 שקל, נגיד ל110,000 שקל, ב10,000 שקל, אז זה מתעדכן עכשיו, זה אונליין עכשיו, ועוד שנייה כשמישהו יעשה הזמנת רכש, הוא כמובן יראה כבר את העדכון החדש. אין פה, אני לא צריך להעביר לממשקים, תחשבו על זה כסיר אחד ענקי. סיר ענקי, שכל המידע נמצא בו, נגיש לכולם, זמין לכולם. זה כל כך משכנע שכמעט אחרי זה אתה מצפה שהמנכ"ל ישאל איפה הצ'ק לחתום. אז אנחנו כמובן, תכף נסביר שזה לא כל כך פשוט. ולכן, התיאוריה נורא נחמדה, אבל הפרקטיקה הרבה יותר קשה. אז קודם כל פרויקט ERP הוא לא פרויקט טכנולוגי, הוא פרויקט עסקי, זה אירוע עסקי, זה לא העניין שלי בתוך אגף IT לעשות איזשהו פרויקטון קטן, שזה אירוע שאתה לוקח את העסק, אתה מטלטל אותו, אתה משלם בו דברים, אתה לפעמים הופך תהליכים, משגע את האנשים, עושה להם שינוי, זה אירוע מאוד קשה. אם אני בא לארגון כזה ואני לא רואה מחויבות הנהלה אמיתית, לא שאני כאן בא ואומר לי, כן, אני מחויב מעלה, מחויבות אמיתית זה אומר שכל הארגון יודע שהפרויקט הזה יושב על העיניים, על הרדאר של המנכ"ל, ושהחלטות שמה, אם הם מתעכבות או אם קורה משהו, זאת אומרת, זה יושב על האג'נדה של המנכ"ל או הסמנכ"ל, תלוי באיזה ארגון אנחנו מדברים, ואם הוא לא שם לך מנהל פרויקט חזק מתוך הביזנס, מתוך ה-line of business, זאת אומרת, מנהל פרויקט ב-ERP, אנחנו תמיד אומרים, גם כשהגעתי לבזק, אמרתי למנכ"ל, אם לא תביא לי מנהל פרויקט, אני לא אנהל לך את הפרויקט, אני שהייתי לא יהיה מנהל הפרויקט ויגיד איך תהליכים עסקיים צריכים להיות. אתה תשים מישהו מה-line of business, מהרכש, מהכספים, איזשהו סמנכ"ל, כי אתה בטח לא תהיה, שהוא יהיה מנהל הפרויקט, והוא יעשה את כל המלחמות בתוך הארגון. בלי זה אל תתחילו פרויקט ERP, פשוט אל תתחילו, אתם לא תגמרו טוב. התרכזות בעיקר, אנחנו צריכים להתרכז בעיקר ולא בכל מיני שטויות. פרויקטי ERP נכשלים. הסיפור הידוע זה הסיפור של הרב בריח. שוב, אני מרשה לעצמי לספר את זה, כי זה היה באמת לפני הרבה שנים. מאז כמובן הרב בריח החליפה את עצמה כמה פעמים. אבל הסיפור של הרב בריח הוא אירוע כמעט מכונן בהיסטוריה של פרויקטי ERP בארץ. כי הפרויקט הזה, ברב בריח, וממש לא חשוב כרגע למה, נכתבו על זה כבר מאמרים וספרים,
הפרויקט הזה נכשל, מסיבות כאלה או אחרות. יש פה מישהו אוקיי, מאוד בריח שלא. אני הייתי כבר. אני ליוויתי את התהליך הזה. אוקיי, אז אני אזהר במילות, אברור את מילותיי. אני כבר לא עכשיו אבל. אתה לא אברור? הפרויקט הזה נכשל. עכשיו, לא חשוב למה, זה באמת לא חשוב, ואני גם הקפדתי לא לכתוב פה לחפש מאמר שלא כתוב כאן שם החברה שיישמה את זה, כדי לא להעליז עליהם, זו חברה מצוינת. לא חשוב למה הוא נכשל, אבל כשהוא נכשל, הוא הפיל את החברה. כי תחשבו, אני לוקח את כל הפעילויות העסקיות שהן בליבה של החברה. זה לא שעכשיו לקחתי איזושהי מערכת לניהול צי הרכב, אוקיי, לא הצלחתי איתה, אז יאללה, אני אנהל צי הרכב. אנשים ייסעו גם אם לא תהיה מערכת מידע שמנהלת אותה, לא משנה, אז ינהלו את הרכב על כרטיסיות, אוקיי, או על אקסל, מבחינתי זה אותו דבר. אבל אני לוקח פה מערכת מידע שהולכת להחליף את הסיילס, את כל המחירות, את המחסן, את הלוגיסטיקה. אם החברה הזאת לא מסוגלת כרגע לקבל הזמנות במשך חודשים, היא מתמוטטת. לכן זה פרויקט מאוד מסוכן. אני זוכר אגב, אנקדוטה, המאמר הזה והסיפור הזה התפרסם בדיוק באותם ימים שאני הגעתי לבזק, והתפקיד שלי היה לקחת את כל הערב רב של המערכות ולהעביר את זה לפרויקט ERP. אנחנו בסוף עשינו פרויקט ERP על סאפ. ובשלב הראשון הייתי באיזשהו מין road show כזה, road show, זאת אומרת, הלכנו למנכ"ל ולסמנכ"לים ועשינו נפשות לרעיון, כי אתה צריך לשכנע אנשים, אתה לא יכול לבוא, זה לא צבא שאתה בא עם פקודות. ובעודני עושה את הרוד שואו הזה, הסיפור של הרב בריח התפרסם. ואני קיבלתי באותם טלפונים מהמון גורמים בתוך הארגון שאמרו לי, יוסי, אתה רוצה שאנחנו נגמור פה רב בריח? תגיד, אתה מטורף, ואתה צריך להתמודד עם זה. אז זה פרויקט מאוד מסוכן ברמה העסקית. לפני כמה זמן התפרסם מאמר ב-CIO, זה Chief Information Officer, זה אחד העיתונים החשובים בעולם. לנושא של מערכות מידע, על 13 סיבות עיקריות למה הפרויקט ERP נכשל. אני לא אעבור על כולם, אבל אני אקח כמה שאני ממש מדברות אליי. הנקודה הראשונה ששם אמרו זה תכנון חלש. עכשיו תראו, תכנון, אנחנו ישראלים מאוד, בוא נגיד שתרבות התכנון שלנו לא הכי מפותחת שבעולם, ואני אומר את זה, תוכחת שכבר הרבה ארגונים, ומנסה לחנך גם את הדור הצעיר באוניברסיטה לעשות אחרת. למרות שאני יודע שאני אפגוש אותם עוד 10 שנים, ואולי הצלחתי ואולי לא. אבל תרבות התכנון שלנו היא לא הכי מזהירה. הדוגמה שאני הכי אוהב לתת זה את הדידי, יום הפלישה בנורמנדי. אני לקחתי מהספר דוגמה לתוכנית מפורטת שהייתה בחוף עומר, שזה החוף המפורסם, שנשפך שם הרבה דם. תסתכלו את הרזולוציות, זה פשוט מדהים. אתם רואים פה תוכנית, לוח זמנים, אתם רואים את זה כאן ברמה של, נדמה לי שזה פלוגות, פלוגת איזי, פלוגת וכן הלאה, ואתם רואים את ציר הזמן, אני לא יודע אם אתם רואים, אבל אני רק אומר לכם, פה כתוב שין פחות דקה, שין ועוד דקה, שין ועוד 3 דקות, ברזולוציה של דקות מי נוחת איפה. עכשיו כל מי שראה את הסרטים על מה שהיה שם, יודע שהיה שם בלגן אטומי. ושאלו את אייזנהאואר, שהיה הגנרל שפיקד על כל, ניצח על כל ודרך אגב, הם תכננו את זה בערך 2 תיקחו את הספר, זה ספר מאלף, לא רק קטע מלחמתי, אלא הקטע של איך הם הכינו את זה. והם הגיעו לרמת פירוט מטורפת. ושאלו גנרל אייזנהאואר, הרי אתה יודע מה קורה במלחמות, מה לתוכניות ומה שיקרה בפועל? אז הוא אמר משפט שאני מת עליו, במובן המטאפורי. Plans are nothing, planning is everything. זאת אומרת, בסדר, לא נעשה לפי התוכנית, אבל תהליך התכנון, שאתה בודק, שאתה חוקר, שאתה אוסף מידע, שאתה שובר את הראש, שיש דינמיקה של שקלא וטריא, מה הולך לקרות ומה אני הולך לעשות, ובסוף להגיע לאיזושהי תוכנית